ברוכים הבאים למנוע העיצוב של סטיקי. מדריך זה יעזור לכם להפיק ממנו את המרב במהירות. בואו נתחיל. תחילה נבחר סוג מוצר. כרגע נלמד לעצב קיר. בוחרים את צבע הקיר שיהיה קרוב לצבע הקיר בבית. לחיצה על הכפתור שלמעלה תאפשר לכם לקבוע את גודל משטח העבודה. אין צורך להגדיר את כל גודל הקיר של הסלון. במידה ותרצו לעצב אזור מסוים, הקלידו את גודל האזור. נעבור ללשונית העיצוב. כאן תוכלו לבחור על פי קטגוריה ותחתם תת קטגוריה. לדוגמה אבחר בעיצוב הבית ותת הקטגוריה אשר על צמחים. לחיצה על אחד העיצובים מעלה אותו למשטח העבודה. כמו שאתם רואים מסביב לעיצוב מופיעים סמלים המסייעים בעיצוב. להגדיל, להקטין, לסובב, להזיז ולהחליף צבע. לחיצה על זכוכית המגדלת מראה את העיצוב בגדול. מתחת העיצוב מופיע הגודל האמיתי שלו בסנטימטרים. על עיצובים בשניים או שלושה צבעים מופיעים כפתורים נוספים הנותנים לכם אפשרות לשנות כל צבע בנפרד. לחיצה על כפתור מספר 1 מאפשרת לכם לשנות את צבע מספר 1. לחיצה על כפתור מספר 2 מאפשרת לכם לשנות את צבע מספר 2. כמו כן, ישנם פלטות צבעים נוספות לבחירתכם. כך תוכלו להעלות מספר עיצובים ולשנות קומפוזיציה הממחישה כיצד ייראה הקיר שלכם בבית. בואו נעבור רגע ללשונית הפרטים. כל העיצובים שהוספתם מופיעים כאן עם כל הנתונים, כולל מחיר מדויק לעיצוב. כמו כן, תוכלו לשנות את סדר העיצובים, מה יהיה מעל מה, על ידי שימוש בחצים. נושא חשוב הנותן את הטאץ' האחרון לקיר הבית היא לשונית הטקסטים. הוספת מילים או שורות טקסטים נותנים השראה למבקרים בו. לוחצים על השפה המבוקשת ומקלידים. אפשר להוסיף עד 3 שורות ברצף. להחליף פונט לכל שורה בנפרד. למרכז. להחליף צבע לכל שורה בנפרד. להגדיל. להקטין. כאשר תהיו מרוצים מהעיצוב, תוכלו לרכוש אותו, או לשלוח את העיצוב במייל לחבר או לעצמכם, על מנת לעבוד עליו בעתיד. לכל שאלה או הערה, אל תהססו לפנות אלינו דרך צור קשר או טלפונית. אני מאחל לכם עיצוב פורה ונעים.